8 שנים הוצת מסגד כאן בצפון, בטובא זנגריה. מה פה שהוצת? נשרף השטיח, זהו. מיד השבק עצר כמה בחורים, מה שקשר אותם להצתה זה העובדה שיש להם פעות והם גרים בצפון. המדינה כולה נסערה, אנשים הוציאו גינוי, הרבנים הראשיים הגיעו, נשיא המדינה הגיע לטובא זנגריה לפייס את דעתם, הם כמובן השתוללו, חסמו כבישים, הבהירו צמיגים. כולנו פה בצפון חייכנו. הצתות בטובא זה דבר של מה בכך. רק לאחרונה הוצת בניין המועצה המקומית שם 3 פעמים. מי שהיה ראש המועצה שם אמר, מה זאת אומרת, זה סכסוך פנימי בין תושבים. אז יראו לו על הבית, איך אתה מקלקל את החגיגה. עוד תושב שהיה שם, שגם אמר דבר כזה, גם עליו ירו. זו צורת ההתנהלות שם בכפר, לצערנו, כולנו פה בצפון מכירים. אני זוכר שבתקופה היא הייתה לי פגישה עם המחלקה היהודית של השבק, ושאלתי אותם, מניין לכם? אני מכיר את הבחורים האלה. בחורים שלא שייכים בכלל להצתות מסגדים. יש פה מסגד בצפת, מעולם הוא לא הוצץ. זה הכי קל אם רוצים להציט מסגד, יש פה תחת הבית, לא אחד ולא שניים. אז מה ההיגיון? למה אתם מפרסמים? אמרו לי, סמוך עלינו, אנחנו יודעים. אמרתי להם, לצערי, לא סומך עליכם. אני מכיר את פרטי האירוע, אני אין לי את המקורות שיש לכם, אבל זה נשמע כל כך הזוי, וזה נראה לי שאתם עוצרים פה מעצרים פוליטיים, כי זה מצטלם טוב לצלם, לעצור מישהו שיש לו פאות. הם כמובן אמרו לי, מה פתאום, אתה תראה, אתה תראה. אוקיי, חיכיתי לראות מה קרה. נו, מה קרה? הם שוחררו כולם. אם אתה כל כך יודע, אז למה אתה לא עוצר אותם? אני חייב לומר שמאותה שעה נסדק לי האמון בהצהרות הבומבסטיות של המחלקה היהודית. הם עושים כל מה שהם עושים כדי להצדיק את קיומם, שאין לו שום זכות קיום. אני מזכיר את הדבר הזה בגלל שהמעצר שיש לו 3 הבחורים מהשומרון, שאחד מהם גר בצפת, ואני מכיר את המשפחות, אני מכיר אותם, בחורים טובים מאוד, שמה שהם יחסים להם בכלל לא מתאים, לא נדבק. אני מכיר את הפרשה הזאת מיומה הראשון. זה פשוט דמיון, אין שום הוכחות. אבל לשבק זה מצטלם טוב, בחורים מהשומרון וכו', ומאה חיילים, 100 שוטרים באו כדי לשמור עליהם, שמה, שלא, על מה? נערים, קטינים, אתה עוצר אותם בלי עורך דין, בלי כלום, מה זה, מחבלים? מה הדבר הזה? אני רוצה לומר לכל מי שממונה על החקירה הזאת, תדעו לכם, אתם שוחקים את האמון של הציבור במחלקה של בשבק. המחלקה היהודית הזאת, שהיא פועלת כמו שהיא פועלת, היא משליחה על כולם. וזה אסור שיקרה. אתם פועלים בכוח הציבור, אתם שליחי ציבור, מקבלים מזכורת מאיתנו, אתם לא יכולים לפעול בצורה הזאת. אולי באמת הגיע הזמן לסגור את המחלקה היהודית של השבק.